תגידי, חצי שעה המתנה? מה קורה לכם? מה אני אעשה? היו הרבה שיחות קודמות. אני שומעת... קיבלתי חשבונית של אלפיים שקל. לא יכול להיות, אני לא אשלם שקל מיותר. אוקיי, מה המספר טלפון? תעודת זהות? תאריך לידה? מספר כרטיס אשכי? אבל כבר הקלטתי כל זה בזמן ההמתנה. נכון, אבל אני צריך את זה עכשיו לצורך זיהוי. תמתין בבקשה. אחרי כמה דקות. תודה על ההמתנה. על איזו חשבונית מדובר? בארבע ישראל השלישי. אני לא רואה תשלום קבוע וחיוב בגלל גלישה שלא כלולה בחבילה. איפה היית לאחרונה? מה זאת אומרת? את עובדת בטלפון או במוסד? תבין, אני מנסה למצוא מה לא בסדר. אני חוזר מסיור באירופה, ועל זה יש לי אפילו גלישה בלי גבול. נכון, אבל אני רואה גלישה בטורקיה. היית שם? עוד פעם שאלות? גלישה של שעתיים בתאריך של 16 לשני. נו? אוקיי, באותו יום טסתי מישראל לאוקראינה. ועצירת ביניים באיסטנבול. Aïa mecha même li as galashti. Aval ma ke sherimachej bon chili be europa. Turki be asia adoni. Turki be asia velo be europa. A tame vine te ke sher? Che tu oubri. Bglal chelo la li al shekel. Ken mit Rendez-vous sur ulpanpratique.com pour découvrir tous nos produits et services.